להגיע הנה ולציין את יום הזיכרון ואת ההילולה לזכרו של רבי יעקב סלמה. זה כיף לדעת שאנשים באים לבית שמש מדי שנה. אנחנו פוגשים אתכם יחד עם תושבי בית שמש שמציינים את היום הזה, מכבדים אותו, אוהבים אותו. אני חושבת שהיכולת שלנו לשבת פה ביחד ולהיות ביחד ולזכור צדיק ולהתפלל, לקחת את המידות שלו. בקהילות אחרות כשמישהו מת אולי בוכים, אבל פה אנחנו מדברים על איש שיש לנו הרבה מה ללמוד מהזכויות שלו, מהמידות הטובות, מהיושר, מהחינוך ליראת שמיים. וביום הזה כשאנחנו כאן, אני קודם כל רוצה להגיד תודה גדולה מאוד לאישה היקרה שנמצאת לצידי. מגיע לה. תודה לכולם שבאתם, וכל מי שאלות לבכם לטובה, בזכות רבי יעקב שלמה, ותחיה ראשת העיר שלנו, עליזה בלוך. אז אני באמת רוצה להגיד תודה, זה לא ברור מאליו, שמשפחה מוסרת את נפשה על משהו, ואם זה לא היה חשוב לה ולקלמו היקר אח שלה, זה לא היה קורה. וכשהם החליטו שזה חשוב, שהקהילות ילמדו ויראו וימשיכו להיפגש מדי שנה, כל הקהילה הזאת, לא משנה איפה כל אחד גר בארץ, בנתניה, אשדוד, ירושלים, באים לבית שמש כמרכז כדי להיות ביחד, כדי לחסות בצילו של הצדיק. אז אני רוצה גם לאחל שאנחנו נמשיך כל הזמן להיות בשמחה. אתם יודעים, אנחנו חיים במציאות שמאוד קל להיכנס למריבות וויכוחים והפגנות, אבל דווקא פה, סביב השולחנות האלה, סביב כל הטוב הזה שאנחנו חווים פה, סביב כל האהבה הזאת, אני רוצה לאחל שנמשיך לעורר אהבה ושמחה וכבוד. ואני רוצה להגיד תודה גדולה ליחידה לתרבות תורנית אצלנו פה בתוך העירייה, ולסגנית ראש העיר גברת רינה הולנדר, שאני רואה שגם היא הצטרפה אלינו כאן. אז רינה, תודה. ורוצה לאחל שבאמת הלילה הזה שאנחנו מציינים פה בבית שמש, את הלילה הזה של רבי יעקב סלמה, אני מתפללת שזכותו תגן עלינו ושישלח לנו משמיים באמת בריאות ואהבה ופרנסה טובה והרבה שמחה, ושנדע לעשות ביחד את כל ישראל חברים, ושנדע אמן אמן רק טוב. שיהיה ערב נפלא.